בואו נדבר על תיק המשפטים. יריב לוין, עמית. תראה, לנתניהו אין שום ברירה אלא למנות את יריב לוין לשר המשפטים. לאחר שנשמעו, אני חושב שזה ציטוטים, גם של אמנון וגם של גיא באולפן שישי, שאני משער שמשדרים איזושהי רוח בפרקליטות, אני חושב שלפיהם, אם יריב לוין ימונה, הדבר ירע את מצבו המשפטי של נתניהו. אין לנתניהו ברירה אלא למנות את יריב, אין לו פשוט ברירה. כל דבר אחר יראה כמו קנייה. אוי ואבוי לנו אם שרי משפטים ימונו או לא ימונו בגלל חששות שהמינוי הזה יסבך בפלילים או יסבך עוד יותר בפלילים את הממנה. די לנו ברובן ריבלין ובאחרים שכאשר ניסו, ויעקב נאמן, שכאשר מונו אז נעשה ניסיון לסכל אותם. יריב לוין, וכאן זה דבר שנוגע יותר לנתניהו מאשר לפרקליטות, הוא בעצם כל הדילמה של נתניהו. יש לנתניהו שתי אפשרויות. האחת היא להמשיך לנהוג כמו בעשור האחרון, אם תרצה ב-20 ומשהו שנה האחרונות. לא להתווכח עם המערכת, לא ממש לאפשר שינויים רדיקליים במיוחד. לא, מי שמנע את השינויים במערכת המשפט בקדנציה האחרונה, את פסקת ההתגברות, לא היה משה כחלון, בוא נודע על האמת, זה היה בנימין נתניהו. ולקוות שהדבר הזה יעזור לו מבחינה משפטית איכשהו. והאפשרות השנייה היא לעשות מה שגם נתניהו עצמו חושב, והוא לרסן את בית המשפט העליון, את האקטיביזם המופרע. שמתבטא בפסילה של רשימה אחת ולא של רשימה אחרת, שמתבטא בדיון, עצם הנכונות לנהל דיון על חוקי יסוד בשם לא ברור מה. יש קליינט אחד שיכול לעשות את זה, זה יריב לוין, ואם לא, יש עוד אחד, בצלאל סמוטריץ'. תראה, אני חושב שלצורך... אמנון לדעתי חולק עליי, יש לי תחושה כזאת. תראה, לא, להפך, אתה מאוד מחמיא לי ולגיא פלג. אני חושב שלצורך הפרשנות, עמית ויתר לרגע על חוש ההומור הטבעי שיש לו. אני לא חושב שבדיחה שלי או אמירה חצי מבודחת של גיא פלג אמורה להשפיע על נתניהו, היא בוודאי לא משדרת ולא מעדדת את רוח מערכת המשפט. תראה, עם יריב לוין יש בעיה עקרונית. אתה לא יכול למנות שר למשרד שהוא אויב המשרד. תאר לעצמך שאתה מחליט למנות לשר ביטחון אויב מובהק ומוצר של מערכת הביטחון, או למערכות החוץ, שר חוץ שהוא אויב מערכות החוץ של ישראל. יריב לוין יש לו תפיסה שלמעשה מפצפצת את הפרדת הרשויות. הוא רוצה למשל שפוליטיקאים יבחרו שופטים. ואז הוא ואנשיו אומרים את הדבר הבא, הנה זה קיים גם באמריקה. ואני אומר להם, אדרבה ואדרבה. תביאו לי לישראל חוקה מוצקה בת בערך 240 שנה, תביאו לי שני בתי נבחרים, תביאו לי הגבלה של שתי קדנציות לנשיא או לראש ממשלה, לראש ממשלה במקרה שלנו, אז אני אהיה מוכן לדון איתכם גם על מינוי שופטים, על ידי פוליטיקאים. המיתוג אולי של לוין כאויב מערכת המשפט מתעלם מהוויכוח שיש... בכל העולם, כולל באמריקה שאמנון ציין עכשיו. כשמישהו תומך בריסון משפטי, מתנגד לאקטיביזם, זה לא אומר שהוא מעוניין לפצפץ את מערכת המשפט. זה אומר שהוא מעוניין שמערכת המשפט תתגדר בתוך התחומים שלה, כשם שעד 1995, עד המהפכה החוקתית, עדיין היינו דמוקרטיה, ודבר לא קרה. אז ראוי לנו שנקבל גם את הדעות של אנשים כמו יריב לוין. ואני חושב... ואני חושב, אמנון, כשגם איילת שקד לא הייתה חובבת מערכת המשפט, מי כן, יודע. כן, אבל מה? העניין הוא שמערכת המשפט היא כבר מזמן לא אקטיביסטית. למשל, הנשיאה אסתר חיות היא לא מהאקטיביסטים, היא מדרך האמצע. לכן הדיבור על הצורך לעצור את האקטיביזם, זה אקטיביזם לא קיים. ברור. אתה יודע, אני אתן לך רק דוגמה. בקצרה. יש היום מדינות שאין בהם יהודים, אבל עדיין יש אנטישמיות. אין אקטיביות במערכת המשפט, ויריב לוין לא מנסה לפצפץ את מערכת המשפט, הוא מנסה לפצפץ את הפרדת הרשויות. בוא. טוב, השתכנעתי, אז לא לוין, אז סמוטריץ'. אז עכשיו אנחנו נעצור, כי אנחנו רק בתחילתו של התהליך הזה, ועוד יהיה לנו המון מה יש לדבר. יש תחושה כזאת, יש תחושה. תודה רבה לכם, אמנון ועמית.